כשאנשים שומעים שוק ההון, הם מיד נבהלים. העניין הוא שלהשקיע בבורסה זה כמו ללמוד לנהוג. בהתחלה זה נראה מסובך, יש הרבה מושגים חדשים, צריך ללמוד להשתמש נכון בכלי הרכב, ולפעמים זה אפילו יכול להיות מפחיד. אבל עם המורה הנכון, פתאום לנהוג זאת לא בעיה. ומרגע שנוהגים פעם, פעמיים, שלוש, הכל נראה מובן, הוא מרגיש הכי טבעי בעולם. בדיוק אותו הדבר בשוק ההון. ככל שמכירים יותר טוב את השוק, מבינים את שיטות העבודה, אז מבינים שההשקעה הקטנה יכולה להשתלם לכם בענק, אפשר להרוויח בגדול. אנחנו במכללת פסגות נלמד אתכם איך לסחור נכון, ונדאג שתרוויחו כמה שיותר במינימום זמן. גם נלמד אתכם אסטרטגיות שיעזרו לכם להתגונן מפני העסקאות הפחות טובות. לדוגמה, אסטרטגיה שנקראת סטופ-לוס. מה זה אומר סטופ-לוס? אם למשל אני קונה מניה ב-100 שקל. אין דבר כזה או שהיא תעלה או שנפסיד הכל. מושג כזה לא קיים אצלנו. אנחנו מלמדים אתכם לשים הגנה ב-95 שקלים, ואז אוטומטית, שקניתם מניה והיא לא תעבוד כמו שרצינו, ב-95 שקלים היא תימחר בהפסד קטן שלא יקרה כלום, ונוכל להמשיך קדימה לעסקאות הבאות. בנוסף לזה, חשוב שתדעו, אנחנו במכללת פסגות, לכל תלמיד במכללה מצמידים מאמן אישי. מה זה אומר מאמן אישי? שהוא יושב עם התלמיד במשך השנה הראשונה שלו בתחילת הדרך, עוזר לו איזה מניות לקנות, איך למקסם את ההוראות, איך לעבוד נכון, עד שהתלמיד באמת ככה מרגיש שהוא יכול לסחור והוא רואה שהוא מתחיל להרוויח באופן עצמאי. מעבר לזה, במכללה תקבלו מאיתנו חיבור לשירות האיתותים שלנו. מה זה למעשה שירות האיתותים? זה צוות אנליסטים שלנו שיושב ומנתח את השוק בכל רגע. ברגע שאנחנו מזהים מניה עכשיו טובה לקנייה, אתם מקבלים מאיתנו SMS לנייד, מתי כדאי לקנות, מתי כדאי למכור, ואיך להרוויח מהעסקה כבר באותו יום. והכי חשוב, רק אצלנו במכללת פסגות. לא הרווחתם, לא שילמתם. הרעיון הוא שתרוויחו בחזרה כסף ממסחר כבר במהלך הקורס. תזכרו, בשוק ההון כל אחד יכול להרוויח. לא צריך בשביל זה לא תואר ראשון, לא הסבת מקצוע ולא יותר משעה אחת ביום. צריך רק ללמוד לעשות את זה נכון. תנו לנו עוד היום ותוכלו לשפר משמעותית את ההכנסות שלכם. בהצלחה.